אני רוצה להציג לך את הגיטריסט שלי, דור, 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 דור הצעיר, לצבעות המעמול הקטנטרות, הקטנטרות, הקטנטרות. אני כבר פוצח, רק תפויה, תעזו לי לטפס על הגיטרה. לא, למה אתה רוצה לשכב על הגיטרה? זה איפה אתה רוצה שאני אהיה? בזה? על האקו. הנה, הנה. וואו, יורם. מה הזמן? וואו, וואו, וואו. אז הנה. בבקשה. דור ייתן את הכניסון, את האינטרו. את הכניסון. נכון. ואני אתחיל. בכיף, בכיף. יורם גאון כאן, פרסומת בשידור חי. וואו. באתם בין 5 ל-6. וואו. בפויה יוקדת אש. בטח. לצפייה אני מוכן. כן. והרווזת על השולחן, זבנג זבנג. וואו. שולף סרטים, זבנג זבנג. וואי. וכותרים, זבנג זבנג. ריץ החור, זבנג זבנג. כן, הרבה דברים אתה עושה. מגביר עם השלם. יופי, יופי. יורם. מדפדף בתפריטים, מעיין בתקצירים, מסייר בביודי, ובוחר לי קוד סודי, 2222. לא, לא טוב. מחליף ערוץ, זבנג זבנג, שורת חיפוש, זבנג זבנג, שעון דיגיטל, זבנג זבנג, אני צופה כן כן. וואו, יורם גאון. על פסגת הר הצופים. יורם גאון, איזה יופי. ופתאום שבר ושוד. אוי. המסך מתחיל לרצות. אוי. קופץ הבינג' הכל סלט. יושב על השלט, זבנג זבנג. מזביא טכנאי, זבנג זבנג. מגיש כוס מים, זבנג זבנג. כל הכבוד, יש קולה? שירות עדיף, זבנג זבנג. תרגום גם ברוסית. יורם גאון! פרוסקי פנימי. פרוסקי פנימי. תודה רבה. יורם, אתה היית על התו היום. דור, דור, אצבעות המעמול המרציפן. הקטנטנות, הקטנטנות שמגיעות גם מתחת למקרר. אצבעות הקיפקף. תודה רבה לכולם, תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, יורם. לא לשכוח, יום שישי הקרוב, שני פרקים ורצף. אה. שסברים הרענן, אם יש לכם את כוח הסיבולת, בואו. אנחנו מבטיחים להיות שם. יורם, תודה רבה שקפצת. תודה רבה, תודה רבה.